יש לנו פה Yes, the rank. בדיסקורד סרבר שלנו אנחנו שלחנו בעצם חדר מסוים שבו אתם יכולים לשלוח קליפים אנונימית. מוכנים לזה? Let's go. קליפ ראשון של ה-Yes, the rank. Let's go. זה לא יכול פה אותו עם הוונדל? האמת שהוא עושה AD סבבה, אבל אנחנו רואים שהוא הפיקים שלו לא בצורה שאני חושב שטובים יותר מדי. קוראים לו איירון 2, נראה לי זה נועד לבלבל אותי. זה נועד מאוד לבלבל אותי בדוק צ'אט. הוא מפיק בצורה שהיא כאילו קצת חשופה מדי, אבל הבן אדם יורד טוב. שמנו לב לקראוץ', שמתם לב לקראוץ' צ'אט. הוא בודק את הפלנק 1v2, הבן אדם היה פה ב-1v5, זה מאוד מרשים. והוא כרגע פשוט קרוסה פלייסמנט מאוד מאוד מצוין. מה אני רואה? אמרו לו נייס, גם אני דופק פה את הנייס, כפול 2 על הנייס. סימנו לו שהוא מרקט, לטימייטים כנראה יש וולאקים או משהו כזה. וואי, אני אשכרה לחוץ אם הוא מביא את זה או לא. הוא מביא את זה? האמת שהוא סבבה, אבל זה נראה ש... אני לא רואה שהוא מבין... וואו, רגע. באמת, או מיי גאד. הפיקים היו קצת בעייתיים מבחינת הסלייסים. המובמנט לא היה 1,000,000%, אבל נייס שוטס. היה גם קראוצ'ינג שאני לא אוהב. זה היה נראה טוב סך הכל, זה היה נראה טוב. לפי הקליפ אני מאמר... וואי, מה אני שם על זה, אחי? צ'ט, מה אתם אומרים? אני אשכרה לא בטוח. מה אתם אומרים? עשינו פלאט? דיימונד? אני באמת חושב דיימונד, צ'ט. אני אומר דיימונד, אני אומר דיימונד. אוקיי, אז רשום שזה ISR שלנו, ורנק, פלאט אחד? אוקיי, האמת שקיבלנו על זה נקודה. כי פלאט ודיימונד הם צמודים, לפי המשחק אנחנו קיבלנו פה נקודה, אז יש לנו אחד, אוקיי. יש לנו פה ספליט, פנטום פלייר על סייפר. אוקיי. אוקיי, בוא נראה מה הלוז צ'אט. אוקיי, אז... כבר אנחנו רואים שהוא... הפקיר קצת את הקבוצה ומחכה מאחורי סמוק בצורה קצת מפוחדת מדי, הייתי אומר. הפיקים שלנו לא הכי טובים, טיפה שיפטינג יותר מדי, אז אני לא חושב שהוא היי אילו יותר מדי. אבל אוקיי, זה קיל קצת בטעות, כי אף לא מהקראוץ'. אוקיי, מכוונים לביצים. קראוץ' כל קיל. אני חייב להגיד סילבר. אני אומר סילבר. הימור שלי סילבר, אני חושב שזה היה די קל. זה עידנים, עידנים, כל הכבוד שלחת, מערכת זה שלחת את הקליפ אחי, בוא נראה איזה רנק אתה. עידנים רנק, ברונז 3, פגענו 2-2, צ'יט! מחיאות כפיים! מחיאות כפיים בצ'יט, 2-2 זה לא רע בכלל! הלאה. הוא בתוך האול שלו, זה כבר סימן לאייס, לא כי הוא רומז לנו על אייס, הבן אדם קצת זז בצורה לא הכי טובה הייתי אומר, כי הוא מכוון קצת גבוה מדי, שמים לב, ואני לא עף על זה. אחלה סקין סך הכל. התזוזה הזאתי במפה אומרת לי אילו נמוך כבר. אחלה אצ'וטים, אחלה אולט, דיסמיס... כן, אנחנו באילו לא גבוה. אהבתי את ההסתרה למעלה, כל הכבוד על ההסתרה למעלה. אוקיי, סך הכל הוא יורד טוב, סך הכל הוא מכוון טוב, אבל לפי המובמנט, אני רואה שהבן אדם לא היי אילו. אבל יכולים להטעות אותנו וזה יכול להיות גולד. אני גם רוצה להגיד סילבר צ'אט. לאט אתם אומרים? אני לא מאמין שאתם אומרים פלאט. אני אומר סילבר צ'אט, אני אומר סילבר, בוא נראה. זה בננה? סילבר 3! סילבר אנחנו 3 מתוך 3, אני אשכרה בשוק, אחי. צ'אט, אנחנו מטורפים. חלק מכם אמרו סילבר כמו קג'ול. 3 מ-3 זה בחיים לא קרה לנו עד כה, באף גס דה רנק אני חושב. זה מטורף. אז יש לנו פה סקאי מיין. עכשיו הוא ראה את הוודים שלו, אז הוא חייב להיות טוב. בוא נראה מה הלוז איתו. אוקיי, וואי, למה הווידאו נראה כזה באיכות טובה? אנחנו מציעים מפה כלב? זה כבר אומר לי אילון נמוך. זה נראה לי גול. רגע. מה זה? שים לי גביים! וואי, יש לנו פה קונזאי לבל, פלסטאק ישראלים, לטס גו. או! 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 וואי, זה גרוע. פי, גאד דאם. כן, המכניקה לא מטרפת, כן, האם יש לנו אוף, כל הדברים האלה, היוטיליטי שלנו קצת אוף, אבל שפו על האייס, קודם כל שפו על האייס, אבל היוטיליטי והתזוזה במפה אמרה לי שאתה אילון נמוך יחסית. מה זה נמוך יחסית? אני אומר, למשל, אנחנו לא עוברים את הדיימונד, אז אנחנו יורדים, אני רוצה להגיד גולד או פלאט. מה אתם אומרים, צ'אט? אני אשתמש בכם בראונד הזה. גולד או פלאט. הרבה מכם אמרו גולד. יאללה, צ'אט, אם אתם צודקים, אני לוקח את ההימור שלכם על גולד, אם אתם צודקים, אנחנו מטורפים ואנחנו נהיה 4-0. אני סומך עליכם, צ'אט. אני אומר גולד עם הצ'אט. גולד 3! צ'אט!
אנחנו גוטד או גוטד? איך אנחנו גוטד או גוטד? אוקיי, יש לנו פה רייז מיין, אני אוהב קליפים של רייז כי זה תמיד וייבים כאילו אגרסיביים רצח. יש לנו פה I don't miss her בצ'אט, אין פה רמזים יותר מדי, אנחנו מסתכלים כרגע על מה שקורה במפה ואתם איתים, let's go! רייז ירד, אוקיי. אנחנו אילו סבבה. אוקיי, כן, אנחנו אילו סבבה, אוקיי, דבר אליי אסנדנט. דבר אליי אסנדנט. אנחנו לא דוחפים יפה מאוד. תראה לי איך תמפיק את זה? רגע, צ'ין. אסנדנט אימורטל צ'אט, אסנדנט אימורטל. אם אני אומר אימורטל זה אומר שהוא יכול להיות רדיאנט, אני לא רוצה להמר את זה, אני רוצה להמר על אסנדנט. אני אומר, אתם אומרים דיימונד? רגע, אחי אני יכול לראות אותו בלובים שלי, אולי דיימונד, כדי שחלק מכם אומרים דיימונד חלק רדיאנט, באמת? זה קלאסיק דיימונד? רגע, איך הוא השתמש ביוטיליטי? לא הוצאנו נייד, הוצאנו נייד מאוחר רצח, יצאנו לסייט עם סאצ'לים בסדר, אין לי בעיה עם זה, ועכשיו אנחנו איימינג פשוט, יש לנו בומבוט, דיימונד, יש לנו יוטיליטי, צ'אט יש לנו יוטיליטי, בדיוק, נכנס ליוקה בלי בומבוט, להוציא לסייט אחרי זה, גם אם הוא זה, אני אומר דיימונד, הצ'אט אומרים הרבה דיימונד או רדיאן, בוא נראה מה קורה, בוא נראה מה התוצאה, פלאט 3, שזה אומר שצדקנו שוב, איזה מזל, צ'אט, איזה מזל ששכנעתם אותי לעשות דיימונד.